איך אנחנו בהפסקת צורה? לא, יש עוד קטן, כן. זהו, בדרך כלל הסדר הגיוני בשנים הקודמות היה שעכשיו אחרי ההרצאה של עופר יש הרצאה על תמיכה מכשירנית, בגלל אילוצי לוז שלי בעיקר. אנחנו קודם כל נדבר על השתלות ואחר כך... כן, כן, זה אני. אבל אני חושב שדווקא יש איזשהו היגיון בסדר הזה, כי קודם כל נדבר על על האופציה בקצה, ואז נבין מה היתרונות והחסרונות בשביל להבין מה השיקולים בעד ונגד אלבד באופציות האחרות. אז לגבי השתלות, זה איזשהו תחום שנראה אולי לרובכם כאיזשהו תחום לא רלוונטי, משהו שהוא מאוד מאוד ספציפי רק לרופאים שמתעסקים בהשתלות. אז המטרה שלי היא קודם כל ללמד אתכם כל מה שאתם צריכים לדעת להשתלות, לא רק למבחן, אלא לחיים האמיתיים, וזה חשוב מאוד כקרדיולוגים מומחים. ומעבר לזה, להראות לכם שהתחום הזה הוא הרבה יותר רלוונטי ממה שאתם חושבים, גם למי שלא מתעסק, לקרדיולוגים שלא מתעסקים בהשתלות. אז בעצם כשאנחנו מדברים על השתלות, יש לנו שני חלקים. החלק הראשון הוא בעצם לפני ההשתלה, וזה החלק המאוד מאוד רלוונטי לכל קרדיולוג, לא משנה מה הוא עושה, וזה כדי להבין מי המטופל שצריך לחשוב על השתלה ומי המטופל שלא צריך לחשוב על השתלה, ומה אנחנו עושים כדי לעשות הערכה לפני השתלה, איך אנחנו מנהלים את רשימת ההמתנה, איך אנחנו מחליטים מי מקבל השתלת לב כשכבר סוף סוף יש תרומה. והחלק השני הוא כמובן המעקב אחרי, שהוא באמת משהו מאוד ספציפי למרפאות מעקב של מושתלים, אבל כדי להבין מה הסיבוכים, מה תופעות הלוואי, מה הפרוגנוזה, זה גם כן משהו שהוא מאוד מאוד חשוב כדי להחליט מראש מי צריך ללכת לכל המסלול הארוך הזה. אז כשאנחנו מדברים על מחפשים אינפורמציה או נתונים לגבי השתלות לב, יש רג'יסטרי בינלאומי, רג'יסטרי של ה-ISHLT, ארגון בינלאומי שנקרא International Society for Heart and Lung Transplantation. זה בעצם רג'יסטרי שבו רוב מרכזי השתלות בעולם מכניסים את הנתונים, ויוצא דוח מעודכן חופשי פתוח באינטרנט כל שנה. זה מחייב אותי לעדכן את ההרצאה הזאת כל שנה, וזה יוצא טוב כי הדוח מתעדכן כל שנה, מתפרסם באוקטובר, אז זה בדיוק יוצא טוב למועד של ההרצאה של הקורס. אז רוב הנתונים נלקחו מהרג'יסטרי הזה שהתפרסם לפני חודש. אז קודם כל לגבי השתלה. אז השתלת לב היא עדיין מוגדרת כגולד סטנדרט לטיפול תרופתי, לטיפול באי ספיקת לב מתקדמת, בחולים שהם סימפטומטיים, למרות טיפול תרופתי אופטימלי. והמשפט הזה שהדגשתי בצהוב הוא אולי המשפט הכי חשוב מכל ההרצאה שלי. כי אם אנחנו מנסים לחשוב מי החולה שצריך לחשוב או לכוון אותו להשתלת לב, זה האינדיקציה העיקרית. מטופל שהוא עדיין סימפטומטי, למרות שמצינו את כל האופציות הטיפוליות הסטנדרטיות יותר. הבעיה, ותכף תראו את המספרים, זה שבניגוד לכל טיפול אחר בקרדיולוגיה, שהוא בעיקר תלוי מכשירים, אם זה מסתמים, אם זה קוצבים, אם זה אבלציות, אז היכולת של התחום להתפתח היא בעצם לא תלויה במכשיר, כי אנחנו יכולים לפתח ולייצר כמה מכשירים שאנחנו רוצים. בהשתלת לב יש לנו את המגבלה הקשה מאוד של תרומות. ולכן התחום הזה, למרות ההתקדמות והשיפור בטיפול, התחום הזה תקוע בגלל כמות התרומות. וזה דבר שבהחלט מגביל ויגביל גם בעתיד את היכולת של התחום הזה להתפתח. לכן זה לא טיפול שאנחנו צופים שילך ויגדל עם השנים. והמגבלה הזאת גם מעלה שאלות מאוד קשות, גם שאלות קליניות וגם שאלות אתיות, של לבחור באמת מי צריך להיכנס לרשימת המתנה של השתלת לב, כי באמת זה משאב מאוד מאוד מוגבל ומצומצם. אז זה הנתונים. זה כמות השתלות הלב השנתית בכל העולם, לפי הרג'יסטרי של ה-ISHLT, ואתם יכולים לראות בגדול, זה כולל השתלות גם של מבוגרים וגם של ילדים, ואתם יכולים לראות בגדול, כשאנחנו מסתכלים על המספרים האלה, אז משנות ה-90 ועד ימינו, המספרים הם כמעט לא השתנו. זה נכון שיש פתאום איזושהי עלייה בשנה האחרונה, העלייה הזאת, אם מסתכלים קצת יותר לעומק, היא לא קיימת באירופה, באירופה זה הצבע הצהוב, היא בעיקר בגלל גדילה של כמות ההשתלות בארצות הברית וקצת בצבע האדום שזה מקומות אחרים. קודם כל זה בגלל שיש מרכזים נוספים שהתחילו לדווח על ה-ISHLT, כי הרג'יסטרי הזה תפס יותר ויותר חשיבות
בשנים האחרונות, זה בעיקר על חשבון יותר השתלות בילדים, וכן בארצות הברית הם מנסים להיות קצת יותר אמיצים כדי להגדיל את כמות ההשתלות ולוקחים השתלות מתורמים שפעם לא היו לוקחים, אבל בגדול עוד פעם, אם מסתכלים על המספרים, המספרים הם די סטטיים, אתם יכולים לתאר לעצמכם שכמות הממתינים גדלה ביותר מפי שתיים במהלך השנים האלה. וזאת בעיקר הבעיה העיקרית שאנחנו מדברים על השתלות. כשאנחנו מדברים על טיפול בכלל באי ספיקת לב, אני חותם על כל מילה שאופר אמר לפניי, אנחנו בעיקר רוצים לשפר פרוגנוזה. והשאלה היא מה הפרוגנוזה? זאת אומרת, מה הפרוגנוזה של חולים עם אי ספיקת לב מאוד מאוד קשה, מתקדמת, עם טיפול תרופתי סטנדרטי? אז מבחינת השוואה להשתלות אין, אף פעם לא נעשה מחקר randomized trial באי ספיקת לב מתקדמת בין השתלות לטיפול תרופתי, כמובן שגם לא יהיה טיפול כזה, אבל המחקר היחיד שהוא randomized trial שנעשה על אוכלוסייה כזאת הוא מחקר שנקרא RIMAT, שבעצם בדק את הדור הראשון של מכשירי האלווד. ההרצאה היא לא על אלווד ולא נדבר על הפרוגנוזה של האלווד, אבל כן, המחקר הזה בעצם לקח מטופלים שהם New York Heart Association 4, לא מועמדים להשתלת לב, וחילק אותם לזרוע שקיבלה את המכשיר של האלווד וזרוע שקיבלה את הטיפול התרופתי. אותי מעניין כאן מה קרה לחולים שלא קיבלו אלווד ולא קיבלו השתלה והמשיכו עם טיפול תרופתי. אז הפרוגנוזה של הזרוע הזאת במחקר הייתה 25% survival בשנה הראשונה ו-8% survival בשנה השנייה. זאת אומרת, חולים עם אי ספיקת לב מתקדמת למרות טיפול תרופתי מקסימלי, הפרוגנוזה שלהם היא גרועה ביותר. אי אפשר להדגיש אפילו עד כמה. זה נכון שהמחקר הזה התבצע בשנות ה-90, רק אז נכנסו הבטה בלוקר, עוד לא היה אנטרסטו, עוד לא היה אלדקטון, ועדיין אנחנו מדברים גם בימינו על תמותה של 50% תוך 5 שנים מהבחנה של אי ספיקת לב. ולכן אין ספק שאנחנו צריכים משהו שמשפר את הפרוגנוזה. השתלת לב בהחלט משפרת את הפרוגנוזה, ולכן כמו שאמרתי זה מוגדר כגולד סטנדרט לטיפול באי ספיקת לב מתקדמת. אבל כדי באמת לקבוע מי המטופל שצריך השתלת לב, אנחנו צריכים לראות מי המטופל שהפרוגנוזה שלו היא עד כדי כך גרועה שצריך באמת לחשוב על זה. אז הטיפול או הבדיקה הכי טובה שמעריכה פרוגנוזה היא בדיקה שנקראת מבחן מאמץ משולב לב ריאה. זה מבחן מאמץ שבודק גם מאמץ על מסילה וגם המטופל מחובר למין מסכת חמצן, ואנחנו מקבלים מדדים גם של הפעילות האירובית וגם של הסף האנאירובי, והבדיקה הזאת היא בעצם היא הבדיקה החשובה ביותר כדי להעריך את הפרוגנוזה של מטופל עם אי ספיקת לב. מה שאנחנו מקבלים בבדיקה הזאת זה מספר שנותן לנו נתון אובייקטיבי של פוטנציאל המאמץ של המטופל, בלי קשר למה הוא מסוגל לעשות מבחינת הכושר הגופני שלו, והנתון הזה נקרא תצרוכת חמצן מרבית או Peak Oxygen Consumption, Peak VO2, והנתון הזה הוא הנתון שהוכח כמדד הפרוגנוסטי הטוב ביותר במטופלים עם אי ספיקת לב מתקדמת. והמספר שאנחנו, הסף שאנחנו מתייחסים אליו הוא Peak VO2 מתחת ל-12 או 14 בעבודות שונות, או מתקננים את זה גם לגיל ומין, מתחת ל-50% ממה שהאוכלוסייה הבריאה אמורה לעשות באותו גיל. ויש לא מעט עבודות שהראו שה-Peak VO2 הזה הוא מדד פרוגנוסטי משמעותי ביותר במטופלים שמעל 700 מטופלים עם Reduced Ejection Fraction שנשלחו להערכה להשתלת לב, חילקו אותם לפי דרגות ה-Peak VO2 במבחן שהם עשו. מטופלים שעשו פיק VO2 מעל 14, תוחלת החיים שלהם בשנה אחרי הבדיקה הייתה, בלי השתלה כמובן, הייתה 87%. זו תוחלת חיים שהיא קרובה כמעט לתוחלת חיים של השתלת לב, ולכן מבחינתנו מטופל אי ספיקה שהפיק VO2 שלו הוא מעל 14, תוחלת החיים שלו עם הטיפול הסטנדרטי שאנחנו כמובן מנסים לשפר אותו עד כמה שאפשר, היא עדיין טובה מספיק כדי לא להכניס אותו למסלול הזה של השתלת לב. ברור שברגע שהפיק VO2 יורד מתחת ל-14, הפרוגנוזה היא משמעותית נמוכה יותר, תוחלת חיים של 77% במי שהיה לו בין 14 ל-10, ותוחלת חיים של 65% למי שהיה מתחת ל-10. ולכן הבדיקה הזאת היא הבדיקה שאנחנו משתמשים כחלק מההערכה הראשונה,
בשביל לראות אם המטופל הוא חולם מספיק בשביל בכלל לחשוב על השתלת לב. כשאנחנו מדברים על אינדיקציות, אז איזה מטופל אנחנו בכלל רוצים לחשוב על השתלת לב אצלו? אז כמו בדברים אחרים, אנחנו מסתכלים על הגיידליינס, והגיידליינס של ה-Heart Failure של ה-European Society of Cardiology התפרסמו ב-2016, זה הגיידליינס המעודכנים ביותר בעניין הזה גם של השתלות, וזאת האינדיקציה להשתלת לב בגיידליינס האלה. מה שהם מדברים זה End-Stage Heart Failure, Severe Symptoms, Poor Prognosis, and No Remaining Alternative Treatment Options. Okay, שימו לב שאין פה לא הגדרה של EF, ולא הגדרה של New York Heart Association, ולא הגדרה של אתיולוגיה, ולא הגדרה של אשפוזים, ולא הגדרה של BNP. Okay? זה משפט קצר וסתום ועמום, וזאת האינדיקציה להשתלת לב. וזה חוזר למה שאמרתי לכם בהתחלה, שבסופו של דבר הקריטריון הוא מטופל שנשאר סימפטומטי, למרות שניסינו כל מה שאפשר. אוקיי? וחלק חשוב מאוד באינדיקציה הזאת, זה החלק השני של המשפט, שזה חולה שיהיה motivated, well-informed, emotionally stable, capable of complying with intensive treatment requiring post-operatively. וזה נזכיר אחר כך את המהלך אחרי השתלה, אבל זה בהחלט דורש מהמטופל קודם כל באמת שתהיה לו תמיכה טובה לעבור את כל המסלול המתיש נפשית מאוד, גם של הערכה לפני השתלה, גם של המתנה להשתלה, ובטח כל הטיפול והמעקב אחרי. אם אנחנו רוצים כן להיכנס למצבים יותר ספציפיים שבהם אנחנו שוקלים השתלת לב, אז האינדיקציות הן כאלה. קודם כל כמובן מטופל עם שוק קרדיוגני שדורש תמיכה באינוטרופים או תמיכה מכנית מכל סוג. חולים שהם עם persistent New York Heart Association 4, רפרקטורים למקסימל מדיקל תרפי. אינטרקטבל או סוביל אנג'יינה בחולים עם קורונרי ארטרי דזיז שאין שום אופציה לרווסקולריזציה, לא בצנתור ולא אופציה ניתוחית. חולים עם אינטרקטבל life-threatening אריתמיה, שגם להם אין לנו שום אופציה מבחינת טיפול תרופתי, אבלציות או כל פרוצדורה אחרת. וחולים עם congenital heart disease שהגיעו ל-New York Heart Association 3 או 4, שאין לנו שום אופציה ניתוחית או טיפולית אחרת בשבילם. זה שוב מהדוח המעודכן של ה-ISHLT לגבי החלוקה של מושתלי לב לפי אתיולוגיות. אז צד אחד יש פה את חלוקת החולים מיום הקמת הרג'יסטרי ב-82 ועד ימינו, והחלק השני זה בעשור האחרון, כי בכל זאת חלק מהטיפולים השתנו קצת, ואתם רואים שבכל זאת רוב החולים עוברים השתלת לב בגלל שתי אתיולוגיות עיקריות. הסיבה העיקרית זה dilated cardiomyopathy, non-ischemic, משפחתית, והחלק השני האדום זה ischemic cardiomyopathy. אז כן יש ירידה קצת אם אנחנו משווים בין העשורים, באחוז החולים עם איסקמי קרדיומיופתי, וזה כנראה באמת בגלל ההתקדמות בצנתורים, ואנחנו בכל זאת השתפרנו בלטפל באנשים עם איסקמי קרדזיז, ומצמצמים קצת או מפחיתים את הצלקת ואת הנזק שהם משתחררים איתו, אבל עדיין אלה שתי האתיולוגיות העיקריות לגבי מושתלי לב. מה הקונטרה אינדיקציות? אז כאן, בניגוד לאינדיקציה, יש לנו כבר רשימה ארוכה מאוד מאוד מאוד, של מי לא, מי לא יכול לקבל השתלת לב. ונחלק את הקונטרה-אינדיקציות לכמה דברים, וזה גם יעזור להבין בעצם מה אנחנו חושבים לקראת השתלת לב. הדבר הראשון, וזה אופר הזכיר כבר, זה לגבי חדר ימין. חדר ימין לא מסוגל להתמודד עם לחץ ריאתי גבוה. יותר נכון, לא לחץ ריאתי, אלא תנגודת ריאתית, שהיא בעצם הנזק הבלתי הפיך כתוצאה מלחץ ריאתי גבוה. ולכן בעצם הקונטרה-אינדיקציה העיקרית להשתלת לב זה תנגודת ריאתית גבוהה, לא הפיכה. אנחנו מחשבים את זה בצנתור ימני, זה כמובן בדיקה שכל מטופל עובר לקראת השתלת לב, ותנגודת ריאתית זה בעצם חישוב של הלחץ הריאתי הממוצע, פחות לחץ היתד הממוצע, חלקי הקרדיאק אאוטפוט. ו-PVR תקין, PVR זה פולמונרי וסקולר רזיסטנט, PVR תקין במטופל בריא צריך להיות מתחת ל-1.5 ווד יוניט, ו-PVR מעל 6 זה קונטרה אינדיקציה להשתלת לב. עוד נתון שאנחנו משתמשים בו הוא TPG, הטרנס פולמונרי גרדיאנט, שזה רק ההפרש בין
לחץ הריאתי הממוצע ללחץ היתד הממוצע, הפרש שהוא מעל 15, גם הוא קונטרה אינדיקציה להשתלה. וזה עוד פעם בגלל שהשתלת לב במטופל שיש לו תנגודת ריאתית גבוהה כל כך, חדר ימין המושתל החדש, בבת אחת כבר בחדר הניתוח צריך להתמודד עם תנגודת ריאתית גבוהה כזאת. וחדר ימין לא יכול להתמודד עם תנגודת ריאתית גבוהה, והוא קורס תוך זמן קצר מאוד. במטופלים כאלה, חדר ימין קורס תוך כדי הניתוח, הם לא יוכלו לצאת בכלל מחדר ניתוח. ולכן זאת בעצם הקונטרה-אינדיקציה העיקרית. בשמחתנו, למזלם של החולים, רוב המקרים של הפולמונרי היפרטנשן הוא משני ללחץ הגבוה, ללחץ היתד הגבוה, ובחלק גדול מהחולים אפשר עדיין להוריד את הלחץ הזה, זאת אומרת הוא עדיין נפיך, ולכן אנחנו בודקים גם בצנתור הימני וגם אחר כך אם הלחץ הריאתי הזה הוא הפיך, ואם הצלחנו להוריד את ה-PVR מתחת ל-4, זה אומר שהמטופל עדיין יכול לעבור השתלת לב. תנגודת ריאתית שהיא לא הפיכה מעל 4, זה בעצם הקונטרה-אינדיקציה העיקרית להשתלת לב. איך אנחנו יכולים להוריד את התנגודת הריאתית הזאת לאורך זמן? אז אנחנו יכולים לעשות את זה עם אינוטרופים, והטיפול הכי טוב זה להשתיל לחולה הזה אלווד, והרבה פעמים אנחנו באמת שמים אלווד לחולה בגלל שיש לו תנגודת ריאתית, כדי להוריד את התנגודת הזאת ולאפשר לו להגיע להשתלת לב בסופו של דבר. כי תנגודת ריאתית הוא משהו שכל החולים יעלו בסופו של דבר אם נחכה יותר מדי זמן. אתה בודק את זה, אז קודם כל אנחנו שולחים את החולה לצנתור ימני אחרי שניסינו לעשות אופטימיזציה מלאה של הלחצים שלו, זאת אומרת אתה משתן אותו ונותן לו טיפול אינוטרופי מקסימלי כמה ימים לפני הצנתור הימני, כדי שהוא כבר יגיע לצנתור הימני אם הצלחת להוריד, ואנחנו בודקים את ההפיכות תוך כדי הצנתור הימני. אנחנו נותנים לחולה ניטרטים או נותנים לו NO בשאיפה, כדי לראות אם הלחץ הריאתי הזה הוא הפיך. אני חייב להוכיח בצנתור הימני שהלחץ הוא הפיך, שהתנגודת היא הפיכה. גם, לא... גם בשביל אלווד, כן. אז זאת הקונטרה-אינדיקציה העיקרית. קונטרה-אינדיקציה נוספת זה ממאירות, קודם כל כי ברור שאנחנו לא נרצה להשתיל לב במטופל שיש לו סרטן פעיל, זה בהחלט יכול להשפיע על תוחלת החיים שלו בלי קשר להשתלה. ומעבר לזה, ואולי השיקול העיקרי, זה שמושתלים אחרי ההשתלה לוקחים טיפול נוגד דחייה, שזה טיפול שמדכא את מערכת החיסון. הטיפול הזה, מערכת החיסון שלנו, היא גם מחסום בגוף בפני סרטן, ולמטופלים האלה, ונדבר על זה עוד מעט, יש סיכון גבוה יותר, למושתלי לב יש סיכון גבוה יותר לסרטן. הטיפול הזה יכול לגרום להתלקחות של סרטן שנמצא בשלבים ראשוניים ומוקדמים בזמן ההשתלה, ולכן ברור שמטופל שיש לו סרטן פעיל לא יכול לעבור השתלת לב, לא יכול לקבל טיפול מדכא את מערכת החיסון, וזה נכון גם לגבי מטופלים שהיה להם סרטן ריסנטי, זה תלוי בסוג הסרטן, אבל אנחנו צריכים להמתין לפחות תקופה של כמה שנים, בין 3-5 שנים, כדי לוודא שהמטופל הוא קיור מהסרטן, לפני שאנחנו בכלל שוקלים השתלת לב. עוד פעם, אם נשארו איזה שהן שאריות קטנות של הסרטן, או שיש סרטן בשלב מקדים, טיפול כזה שמדכא את מערכת החיסון יכול לגרום להתפרצות אגרסיבית מאוד של סרטן, ולכן זה עוד דבר חשוב מאוד שאנחנו צריכים לברר לפני. דבר נוסף זה זיהומים, ושוב, מאותה סיבה של טיפול שמדכא את מערכת החיסון, ברור שאם ניתן למישהו שיש לו זיהום פעיל טיפול מדכא מערכת חיסון, הזיהום הזה יתפרץ, וזה עוד קונטרה-אינדיקציה אבסולוטית למטופל שיש זיהום פעיל. לגבי כל מיני זיהומים לטנטיים, בעיקר HIV והפטיטיס, אז הגישה השתנתה בשנים האחרונות עם הטיפולים הטובים החדשים גם ל-HIV וגם להפטיטיס, ולכן גם HIV וגם הפטיטיס הם כבר לא קונטרה-אינדיקציה להשתלת לב, כל עוד אנחנו מצליחים לשלוט על הזיהום עם הטיפול התרופתי, והטיפול והזיהום הוא לא פעיל ואגרסיבי. אלה בעצם הקונטרה-אינדיקציות המוחלטות, אוקיי? בעיקר התנגודת הריאתית, הממאירות והזיהום. יש קונטרה-אינדיקציות יחסיות,
שאלה דברים שאנחנו צריכים לשקול אותם וכל מקרה לגופו. הדבר הראשון זה גיל. אז באופן עקרוני אין קונטראינדיקציה של גיל להשתלת לב. בארץ, בישראל, אנחנו ביטלנו לפני כמה שנים לחלוטין את הגבלת הגיל. אין הגבלת גיל להשתלות לב בישראל, ועדיין זה לא אומר עדיין שאנחנו משתילים לב בכל גיל. בהחלט אנחנו צריכים, וזה כבר האלמנטים האתיים שהזכרתי מקודם, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שאין יותר מדי תרומות לב, ואנחנו צריכים לתת את הלב המושתל הזה למישהו שיהנה ממנו כמה שיותר זמן. אז בגדול בוא נגיד שגיל 70 הוא איזשהו סף לא כתוב שאנחנו מתלבטים לגביו, אבל יש בהחלט אנשים בני 68-69 שרשומים ברשימת השתלות בארץ. קונטראינדיקציה יחסית נוספת זה סכרת, בעיקר סיבוכים של סכרת. מטופל שיש פגיעה בלתי הפיכה באיברי מטרה, בעיקר נוירופתיה או נפרופתיה, זה איזושהי קונטראינדיקציה יחסית, גם כי המטופלים האלה אחרי השתלה מקבלים סטרואידים, וזה בהחלט יכול להוציא את הסכרת מאיזון, ואם מטופל סובל כל כך מנוירופתיה קשה, השתלת הלב לא תטפל בנוירופתיה ולא תשפר את איכות החיים שלו, אם זה הדבר שמגביל אותו בעיקר. כמובן שמחלת ריאות כרונית קשה זה גם קונטראינדיקציה, קודם כל כי זה כנראה משהו שישפיע מאוד על איכות החיים של המטופל למרות השתלת לב, וזה כמובן גם מגביר משמעותית את הסיכון הניתוחי. ו-BMI מעל 35 הוכח כמפחית משמעותית את הפרוגנוזה אחרי השתלות לב, ולכן זה איזשהו סף. לשמחתי בארץ אנחנו עוד לא רואים את זה, אבל כבר יש לא מעט מטופלים שמגיעים עכשיו עם BMI גבולי, שזה בהחלט בעיה. זה עוד שיקול למשל לשים אלווד כדי לנסות לעזור להם לרדת במשקל. בגדול BMI של 35 זה איזשהו סף שאנחנו משתדלים לא לעבור אותו. הזכרתי כבר את כל העניין של המרכיב הנפשי ומרכיב התמיכה, וזה משהו שהוא מאוד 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 חשוב בהערכה שלנו לקראת השתלה, ולכן כל מטופל לקראת השתלת לב עובר הערכה פסיכוסוציאלית מלאה של פסיכולוגים, של עובדים סוציאליים, כדי לראות קודם כל שהוא באמת מבין את חומרת המחלה שלו, מבין מה נדרש ממנו גם לקראת ההשתלה וגם אחרי ההשתלה, שהוא קומפליינס עם הטיפול, שהוא יגיע למעקבים, זה חלק מאוד מאוד חשוב. זה יכול להפיל מטופל מרשימת השתלת לב אם אנחנו מתרשמים שהמטופל הזה לא ישמור על הלב המושתל שלו כמו שצריך. דבר אחרון זה עניין של substance abuse, בעיקר סיגריות. ברור שמטופל עם מספיקת לב מתקדמת שמרגיש כל כך לא טוב וצריך לעבור השתלת לב, הוא מישהו שצריך קודם כל לעשות את המינימום הנדרש כדי לשמור על עצמו וכדי לעזור לעצמו להרגיש טוב. ובארץ אין לנו יותר מדי את בעיית האלכוהול או את הסמים, אבל סיגריות זה בהחלט בעיה, ומטופל צריך לא רק להפסיק לעשן אלא להיות לפחות כמה חודשים בלי סיגריות לפני שהוא נכנס לרשימת השתלת לב. אז אחרי שאמרתי את כל הדברים האלה, עכשיו אתם מבינים מה נדרש ממטופל כדי לעשות, איזה בדיקות נדרשות ממנו לעבור כדי להיכנס לרשימה. אז מה שמסומן בצהוב, אלה הבדיקות שקודם כל אנחנו עושים כדי להעריך אם מחלת הלב היא באמת כל כך קשה, ואם הוא מישהו שעומד בקריטריונים מבחינת הפיק VO2, מבחינת התנגודת הריאתית, כדי בכלל לעבור השתלת לב. כל הרשימה ארוכה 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 הזאת אחר כך, זה בעצם כדי לשלול את כל הדברים שהזכרתי. הם עוברים סקרינינג מלא לסרטן, הם עוברים הערכה פסיכוסוציאלית, הם עוברים בדיקות סרולוגיות, והם צריכים להשלים את כל החיסונים כדי לתת לגוף את ההגנה המקסימלית לפני זיהומים, לפני הטיפול האימונוסופרסיבי אחרי השתלה, והבירור הזה והערכה הזאת לוקחים הרבה זמן. הם לוקחים המון זמן כשהמטופל צריך לעשות את זה אמבולטורית, זה לוקח הרבה זמן גם כשמנסים לעשות את זה תוך כדי אשפוז, ואף מטופל לא נכנס לרשימת השתלת לב לפני שהוא סיים הכל. כן, אנחנו לא מכניסים אותם לרשימה ואז מסיימים את מה שנשאר, כי מבחינתנו כשמטופל נכנס לרשימת המתנה הוא יכול לקבל השתלה בכל רגע נתון. זה לא שכשיש תרומת לב אנחנו מתחילים לבדוק אם המטופל הזה כבר עבר קולונוסקופיה או עבר צילום חזה, זאת אומרת כדי להיכנס לרשימה הם חייבים לסיים הכל.
אוקיי? וזה בהחלט תהליך שלוקח הרבה הרבה זמן, הרבה אנרגיה, הרבה כוחות נפשיים וסיוע של המערכת. אז זו שאלה חשובה מאוד. את רוב הבדיקות אנחנו בדרך כלל לא חוזרים, זאת אומרת אם הוא עושה קולונוסקופיה או אם הם עשו איזה שהם בדיקות ש... זאת אומרת בגדול רוב הבדיקות הם עושים פעם אחת, זה תלוי שוב כמה זמן הם צריכים לעבור. צנתור ימני הם בהחלט עוברים באופן קבוע אחת לחצי שנה עד שנה כדי לבדוק שהתנגודת הריאתית נשארה כמו שהיא. הבדיקות אחרות זה תלוי באמת בזמן שהם ממתינים. אז זה לגבי זה. עכשיו ברגע שכבר המטופל סיים את הכל ונכנס בשעה טובה לרשימת המתנה להשתלת לב, איך נראית הרשימה הזאת? ברשימת המתנה להשתלת לב יש חלוקה לפי חומרה. בגדול סטטוס 1 זה הדרגה, סטטוס 1 זה הדרגה הקשה ביותר, שבה המטופלים הם כביכול, לא כביכול, המטופלים הם המטופלים הקשים ביותר שצריכים השתלת לב כמה שיותר מהר. אנחנו מדברים על מטופלים שיש להם תמיכה מכנית, מטופלים שצריכים טיפול אינוטרופי קבוע, מטופלים שיש להם אלווד או שיש להם אריתמיה מסכנת חיים. סטטוס 2 זה כל החולים האחרים, זאת אומרת חולים שהם קשים מספיק כדי להיכנס לרשימה להשתלת לב אבל לא עומדים בקריטריונים של סטטוס 1. וסטטוס 7 זה חולים שנמצאים ברשימה ומאיזושהי סיבה צריך להקפיא את המועמדות שלהם. למשל עכשיו יש להם איזשהו זיהום פעיל שאנחנו צריכים לחכות שהוא יעבור לפני שהם חוזרים לרשימה. הרשימה הולכת ומתארכת, כמו שהזכרתי מקודם. בעיקר החלק הגדול שגדל ברשימה זה מטופלים עם אלווד, שהמספר שלהם הולך וגדל. והמספר הזה צריך הערכה מחודשת או הסתכלות מחודשת על הקריטריונים האלה, ולכן מה שעשינו בשנתיים האחרונות זה בעצם הרחבנו, עשינו תת חלוקה של סטטוס 1, שסטטוס 1 מחולק היום לסטטוס 1A, שאלה החולים הקשים ביותר, חולים שיש להם תמיכה מכנית של אקמו, של בעיקר תמיכה מכנית של צד ימין, חולים אלינוטרופיים, חולים שיש להם אריתמיות מסכנות חיים, או חולים שיש להם אלווד עם איזשהו סיבוך משמעותי של האלווד. וסטטוס 1B, שאלה עדיין חולים בסטטוס 1 אבל דרגה קצת פחות חריפה, זה חולים שיש להם אלווד אבל הם חולים אמבולטוריים בלי סיבוכים. זה אומר שסטטוס 1 היא עכשיו קבוצה הרבה יותר גדולה שכבר בתוכה יש תת סעיפים. זה אומר שהקבוצה בסטטוס 2 ירדה עוד מדרגה אחת למטה. זאת אומרת, מטופל שנמצא ברשימת המתנה להשתלת לב שלא עונה לקריטריונים של סטטוס 1A או סטטוס 1B, מעשית זה אומר שהסיכוי שלו לקבל השתלת לב הוא קטן מאוד. אוקיי? ולכן, באמת שאנחנו מדברים על המתנה להשתלת לב, אז העדיפות שלנו בכל מטופל שעומד בקריטריונים ומתאים, זה להשתמש באלווד כגשר לקראת השתלת לב. זה עוד פעם נתונים מה-ISHLT שאתם יכולים לראות מה אחוז המטופלים שממתינים להשתלת לב עם אלווד. אתם יכולים לראות שאחוז המטופלים מבין כל אלה שמחכים להשתלת לב, אחוז המטופלים עם אלווד הולך וגדל. גם בארץ זה כבר מזמן מעל 50%, רוב המטופלים שממתינים להשתלת לב בישראל הם עם אלווד. אוקיי? הייתה שאלה? אני. אז כשכבר יש סוף סוף תרומת לב, איך אנחנו מחליטים מי יקבל אותה ומי יקבל את השתלת הלב? אז כמובן שהשיקול העיקרי הוא השיקול הרפואי, לפי הדחיפות הרפואית של המטופל שנמצא כבר ברשימה. יש התאמה של סוג דם, אנחנו צריכים להתאים בין סוג הדם של התורם למקבל. יש שיקול לגבי המין, התאמת המין של התורם והמקבל, אני תכף אזכיר את זה. וכמובן שנכנסים אלמנטים גם אם יש כמה מטופלים שהם באותה דרגת דחיפות וכולם יכולים לקבל, אז גם זמן ההמתנה ברשימה הוא גם אלמנט שנכנס מבחינת הרגישות והנוגדנים. ויש גם עניין שהוא לא רלוונטי לארץ אבל הוא כן רלוונטי במדינות גדולות יותר, שזה המרחק הגיאוגרפי בין בית החולים שבו התורם נמצא, איפה שמוציאים את הלב, לבין בית החולים שבו מתבצעת ההשתלה. ה-ischemic time,
של הלב המושתל, בין הרגע שהוא יוצא מהלב של התורם ועד שהוא פועם בלב של המושתל, צריך להיות 4 שעות. אז בישראל עוד פעם אין לנו את הבעיה הזאת, ואנחנו יכולים מכל נקודה בארץ להביא את תרומת הלב לבית החולים ולסיים את ההשתלה תוך 4 שעות. במקומות גדולים יותר, למשל בארצות הברית, ארצות הברית מחולקת ל-13 אזורים, כל אזור יכול לקבל תרומת לב רק מהאזור שלו ואולי מהאזורים הסמוכים, כדי באמת לאפשר את האיסכמיק טיים הזה שיעמוד בטווח של 4 שעות. אז אמרנו שאנחנו רוצים לשפר פרוגנוזה, וראינו שהפרוגנוזה של מטופלים עם אי ספיקת לב מתקדמת היא גרועה ביותר. אז השאלה, מה הפרוגנוזה של מושתלי לב? בגדול, אם הייתי שואל אתכם מה הפרוגנוזה הממוצעת, תוחלת החיים הממוצעת של מושתלי לב, 7, 13, 20 או 25? אוקיי, אז התשובה היא 13. התשובה היא 13. אז אתם רואים פה את תוחלת החיים הממוצעת של מושתלי לב, וזה מתחלק קצת לפי העשורים, כי הטיפול שלנו במושתלים השתפר ושיפר את הפרוגנוזה, אבל עדיין הפרוגנוזה כיום היא פרוגנוזה ממוצעת של 13 שנים. אתם רואים שהנפילה החדה היא סביב ההשתלה. ההשתלה זה עדיין ניתוח מג'ורי, מטופלים מגיעים חולים לניתוח, ובהחלט יש תמותה סביב הניתוח, ועדיין יש ירידה עם הזמן, ותוחלת החיים היא הממוצעת כיום לפחות היא 13 שנים. מה משפיע על התמותה או על הפרוגנוזה? וגם זה נתון חשוב מאוד שאנחנו לוקחים כמסגרת השיקולים להחליט למי אנחנו נותנים השתלת לב. אז ברור שזה גם די הגיוני שככל שהמטופל מגיע להשתלה חולה יותר, הפרוגנוזה גרועה יותר. זה תלוי שוב בתפקוד של חדר ימין, זה תלוי במצב של המערכות האחרות, אי ספיקת כליות, המערכות האחרות, גם הגיל הוא מדד חשוב, תכף נראה את זה, וכמובן כל מיני מדדים רפואיים אחרים. אז קודם כל לגבי מה הברידג', מה הטיפול שהחולה קיבל לקראת ההשתלה. אתם יכולים לראות בגדול שכשאנחנו משווים את הטיפול בין טיפול אינוטרופי קבוע לבין טיפול באלווד, אז בסופו של דבר זה לא משפיע על הפרוגנוזה, הפרוגנוזה של החולים היא אותו דבר, הפרוגנוזה היא משמעותית גרועה יותר במושתלים שמגיעים להשתלה על אקמו, אוקיי? וזה גם כן די הגיוני, כי חולה שנמצא על אקמו הוא חולה שהוא בשוק קרדיוגני, חולה שקיבל את האקמו כנראה בגלל שבאמת היה איזשהו מצב חריף מסכן חיים, ובהחלט זה משהו שמשפיע מאוד. אז האקמו היא אופציה טיפולית מצוינת כדי לטפל באקיוט הארט פיילר, כמו שאופר הזכיר, אבל היא אופציה הרבה פחות טובה כדי להביא את החולה להשתלה. המטרה שלנו כשאנחנו שמים מטופל על אקמו היא לא להביא אותו להשתלה, אלא להביא אותו למצב שאו שהוא מצליח להתאושש, זה הסטאפ האופטימלי, או לפחות שהוא מגיע לאיזשהו שלב שהוא יכול לקבל long term support כדי להגיע להשתלה במצב יותר יציב. זה לגבי הגיל של המושתלים. גם פה יש איזושהי השפעה, ככל שהמושתל מבוגר יותר, בעיקר 60 פלוס, זה משפיע על הפרוגנוזה אחר כך. רוב המושתלים הם בגיל הזה, אבל זה כשדיברנו על ההגבלה של הגיל, זה בהחלט פקטור שצריך לקחת בחשבון. ומה לגבי הפקטורים של התורם? גם הם משפיעים מאוד על הפרוגנוזה. הדבר הראשון זה הגיל של התורם. ככל שהתורם, שתרומת הלב מגיעה ממטופל בגיל מבוגר יותר, זה משפיע משמעותית על הפרוגנוזה, ולכן אנחנו מאוד מאוד סלקטיביים כשאנחנו בוחרים תרומה של לב ממישהו שתורם את איבריו. אנחנו הרבה יותר סלקטיביים מכל איבר אחר, ולכן נניח בכליות, בריאות, בכבד, כמעט אין להם הגבלות של גיל. בלב אנחנו לא לוקחים תרומה של לב ממטופל מעל גיל 60, ולכן מעבר לזה שכמות התרומות היא מאוד מצומצמת, אנחנו עוד מגבילים את עצמנו, כי אנחנו מאוד מאוד סלקטיביים בקריטריונים שאנחנו לוקחים. אתם רואים שזה בהחלט משפיע מאוד על הפרוגנוזה כשהתורם הוא מעל גיל 60. עוד דבר שהזכרתי מקודם זה התאמת המין בין המין של התורם למין של המושתל. הדבר העיקרי שצריך לזכור כאן זה שהפרוגנוזה היא פחות טובה כשלוקחים לב מאישה ומשתילים אותו בגבר.
לא לגמרי ברור למה, כנראה שיש כל מיני אלמנטים הורמונליים שמשפיעים על הדבר הזה. זה, אתם יודעים, בכמות התרומות המצומצמת אצלנו אנחנו לא יכולים להיות עד כדי כך סלקטיביים, ועדיין אנחנו משתדלים, כשיש תרומת לב מאישה, משתדלים להשתיל לאישה. כי זה בהחלט משפיע על הפרוגנוזה כשלוקחים תרומה מאישה לגבר. זה נותן איזשהו נקודת יתרון לנשים שנמצאות בהמתנה ברשימת ההשתלה. אז ממה הם מתים? כשאנחנו מדברים על תמותה אחרי השתלה, אז הדבר העיקרי שאנחנו מפחדים ממנו הוא תחייה. אוקיי. וזה באמת מה שהוביל את הטיפול במושתלים בשני העשורים האחרונים. לתת להם טיפול אגרסיבי של טיפול מדכא מערכת חיסון כדי למנוע את הדחייה הזאת שאנחנו כל כך מפחדים ממנה. אז בעצם יש חמש סיבות עיקריות שמהם, מהסיבות האלה המושתלים נפטרים. הדבר הראשון זה graft failure. בגראפט פיילר, להבדיל מדחייה, מדבר על זה שללב מושתל יש תוחלת חיים מסוימת. לב מושתל לא יכול לתפקד לנצח, יש תוחלת חיים, ועם השנים תפקוד הלב המושתל הולך ויורד, וזה מה שאנחנו מגדירים כגראפט פיילר. דחייה זה הדבר השני, שזה בעצם מערכת החיסון מזהה את הלב המושתל כאיזשהו אלמנט זר ותוקפת אותו. עוד גורם משמעותי לתמותה במושתלים זה מחלה קורונרית שנקראת cardiac allograft vasculopathy, שהיא מחלה קורונרית לא אתרוסקלרוטית כמו שאנחנו מכירים, אלא מחלה קורונרית דיפוזית שנגרמת מאלמנטים אימוניים, וזיהומים וסרטן שהזכרתי, כי זה נגרם בעצם לא מהשתלה עצמה אלא מהטיפול שאנחנו נותנים למטופלים. אז אם אתם, עוד פעם מהרג'יסטרי המעודכן, אתם יכולים לראות שכשאנחנו מסתכלים על האינסידנס של תמותה לאורך השנים, הסיבה העיקרית, ירוק זה הגראפט פיילר, מן הסתם ככל שהזמן עובר הגראפט פיילר הולך ונהיה סיבה משמעותית, אבל הסיבות האחרות, אולי זה בולט יותר בגרף הזה, אז הגראפט פיילר זה הירוק, עם הזמן זאת הסיבה העיקרית שגורמת לתמותה של המטופלים האלה, אבל שתי הסיבות העיקריות הבולטות מעבר לזה, זה זיהומים וסרטן. וזיהומים וסרטן נגרמים מהטיפול, לא מההשתלה. תסתכלו, דחייה זה הקו הלבן, דחייה זה אולי גורם התמותה הנמוך ביותר. והנתונים האלה הובילו גם לשינוי גישה בשנים האחרונות מבחינת הטיפול האימונוסופרסיבי. אז ברור שאנחנו רוצים למנוע דחייה, ואם החולים לא יקבלו טיפול אימונוסופרסיבי אז אוטומטית מערכת החיסון תוקפת את השתל, ועדיין המטרה היא לתת טיפול אימונוסופרסיבי בדרגה שמונעת דחייה, אבל עדיין לנסות להפחית את הדרגה הזאת כדי לנסות ולהפחית את הסיבוכים שעלולים להתפתח מהתרופות האלה. אז מה שאנחנו עושים, קודם כל הטיפול האימונוסופרסיבי מחולק לשניים, אחד זה כמובן הטיפול סביב ההשתלה, שבו אנחנו נותנים טיפול אגרסיבי מאוד, כמו בעצם בהשתלת מח עצם, כדי לנסות ולמנוע דחייה חריפה של השתל סביב ההשתלה. ואחר כך לאורך זמן, במעקב הכרוני, אנחנו מנסים להפחית את האינטנסיביות של הטיפול עם הזמן. הסיכון הגבוה יותר לדחייה הוא בחצי שנה הראשונה, ואחר כך עם הזמן אנחנו מנסים להפחית את האינטנסיביות של הטיפול. מה שעומד בעצם מאחורי הרעיון זה לא לתת טיפול אחד במינון גבוה, אלא לתת שילוב של כמה תרופות, כל אחת במינון יותר נמוך, כדי להגיע לאיזשהו אפקט משולב. וכמובן שמאוד מאוד חשוב להימנע מ-over immunosuppression, כי ראיתם את המחיר שנגרם מהגישה הזאת. אז בעצם מה שאנחנו עושים זה שילוב של שלוש תרופות. התרופה הראשונה היא תרופה ממשפחה שנקראת calcium neuron inhibitor, זה בעיקר tacrolimus או prograf. התרופה השנייה זה תרופה ממשפחה של אנטי-מטאבוליטים, בעיקר מיקופנולט, סלסט. והתרופה השלישית היא תרופה של סטרואידים. כשאנחנו מנסים לעשות tapering down של המינונים של התרופות לאורך זמן, בעיקר מהחצי שנה הראשונה ומהשנה הראשונה והלאה. לגבי הסטרואידים,
יש נטייה לנסות אפילו להפסיק את הטיפול בסטרואידים אחרי השנה הראשונה. וקבוצה חדשה של תרופות שנכנסו בעשור האחרון זה סירולימוס ואברולימוס. השמות האלה אולי מזכירים לכם את הסטנטים, כי התרופות האלה נמצאות במופרשות מהסטנטים, אז אלה גם תרופות שמדכאות פרוליפרציה של תאי T, והן נכנסו כתחליף לתרופות הישנות יותר עם פרופיל טוב יותר מבחינת תופעות הלוואי. אז לא נפרט פה את תופעות הלוואי מכל אחת מהתרופות, זה באמת משהו שהוא ספציפי מאוד, אבל כן צריך להבין, כמו שראינו, שהתרופות האלה הן בהחלט תרופות עם פוטנציאל של תופעות לוואי קשה ומשמעותי מאוד. למשל, פרוגרף יכול לגרום גם להתפתחות של סכרת, גם לאי-ספיקת כליות. בסלספט אפשר לפתח מיאלוסופרשן, סימפטומים גסטרואינטסטינליים, והיתרון בשימוש בסירולימוס או אברולימוס זה שיש להם הרבה פחות תופעה של אי-ספיקת כליות, וגם יש הגנה בפני התפתחות של הווסקולופתי שהזכרתי מקודם. יש גם נתונים שמראים הפחתה מסוימת של סרטן, בעיקר סרטן של העור. אז מבחינת הפרוגנוזה והמהלך אחרי השתלה, אז אתם יכולים לראות למשל מה השכיחות של אי-ספיקת כליות, שזה תופעה או סיבוך משמעותי מאוד, בעיקר שנגרם מפרוגרף. אתם יכולים לראות ש-25% מהמושתלים יפתחו אי-ספיקת כליות משמעותית עם קריאטינין מעל 2.5 בטווח של בין 8 ל-10 שנים. חולים שהגיעו להשתלה אפילו עם קריאטינין תקין. זה כמובן סיבוך משמעותי מאוד שאנחנו רוצים לנסות ולמנוע אותו עד כמה שאפשר. זה לגבי סרטן. אתם רואים ש-25% זה הקו הצהוב. כל סוגי הסרטן, כשהסרטן הנפוץ ביותר זה סרטן עור וסרטן ומחלות לימפו-פרוליפרטיביות, 25% יפתחו סרטן בטווח של 7-8 שנים מההשתלה. עוד פעם, הכל נגרם בעיקר מהטיפול אחרי. וזה לגבי הווסקולופתי, 50% מהמושתלים יפתחו דרגה מסוימת של קורונרי ווסקולופתי בטווח של 10 שנים. אז מבחינת המהלך אחרי, החולים האלה כמובן נמצאים במעקב הדוק במרפאות של מושתלים, בעיקר כדי לאזן את הטיפול האימונוסופרסיבי, לא יותר מדי, לא פחות מדי, זה משחק מאוד מאוד מורכב, כדי לעקוב גם אחרי הפעילות של השתל, גם אחרי הסיבוכים ותופעות הלוואי. הם עוברים ביופסיות כדי לנסות ולאתר דחייה בשלב מוקדם, הם עוברים צנתור שנתי כדי להעריך את החומרה וההתפתחות של הווסקולופתי, וזה דרגות הדחייה שאנחנו מעריכים. ולסיום, אז אמרנו שאנחנו רוצים לשפר את הפרוגנוזה, רוצים לשפר את איכות החיים. אופר כבר הזכיר את החשיבות של איכות חיים במושתלים האלה, ובאמת השתלת לב נותנת להם איכות חיים מצוינת. מעל 90% נמצאים בדרגה תפקודית מצוינת והרבה יותר טובה ממה שהיה לפני. גם מבחינת פרוגנוזה, למרות הפרוגנוזה אולי מאכזבת, היא עדיין כמובן משמעותית טובה יותר מפרוגנוזה של מטופלים כאלה בלי. ואם אנחנו עושים להם מבחן לב ריאה אחרי השתלה, אז למרות שהם מרגישים כל כך טוב, אתם יכולים לראות שגם מבחינת הפיק VO2 וגם מבחינת האחוז מהפרדיקטד, הם נמצאים רובם סביב 60-70%. זאת אומרת, צריך להבין שמושתלי לב לא הופכים להיות אנשים בריאים. דרגת התפקוד שלהם משתפרת מאוד, אבל היא עדיין לא דומה לדרגה של אנשים בריאים, וזה שוב חוזר למה שדיברנו מההתחלה על הערכה. אם יש מטופל עם אי-ספיקת לב שהפיק VO2 שלו על טיפול תרופתי הוא סביב 60-70%, אז השתלת לב לא בהכרח תשפר את הדרגה התפקודית שלו. ולכן זה משהו שבהחלט צריך לקחת בחשבון כשאנחנו חושבים מי צריך לעבור השתלת לב. ורק נתון אחרון לגבי המספרים מהארץ, אז בארץ עושים השתלות לב בשני מרכזים, בשיבא ובבלינסון, ואלה המספרים של השתלות הלב בישראל בעשור האחרון. אתם יכולים לראות שלמרות הרעש התקשורתי והכתבות והסיפורים של כל השתלת לב, המספרים לחלוטין לא גדלו. הם נמצאים סטטיים. אני יכול להגיד לכם שגם הנתונים של 2018 הם עדיין אותו דבר. כי כשאתם קוראים כתבה על השתלת לב, תנסו לחשוב מתי הכתבה הקודמת שקראתם על השתלת לב. בדרך כלל הייתה כמה חודשים לפני.
וזה משפיע עוד פעם גם על הבחירה מי צריך להיכנס לרשימה, וגם, ואולי בגלל זה, וזה התחלתי ואמרתי, אולי זה דווקא טוב שעשיתי את ההרצאה הזאת לפני שטל עכשיו ידבר, כדי להבין את החשיבות של הטיפול בזמן ההמתנה, והיתרון של הטיפול המכשירני, כמובן כברידג' כדי למנוע את ההתקדמות וההחמרה עד שהם מגיעים סוף סוף להשתלה, וגם אולי כטיפול דפיניטיבי במקום. אז זהו, זה לגבי השתלות. תודה.